ערב טוב, קהל קדוש. נמשיך בשיעור בנושא אמונה וביטחון מרבנו בכיה. בעל הביטחון תמיד שמח בחלקו. ואחת התועלות שהביטחון מביא לעבודת השם היא שהבוטח בשם הוא בעל הון. כי כתוב, אשרי השמח בחלקו. מי זה שמח? שמח במה שנותנים לו. הוא מזדרז למלא ברכושו בחפץ לב וברוח נדיבה את חובותיו כלפי האלוקים ואת חובותיו כלפי בני האדם. ואם אין לו רכוש, הוא משוכנע כי היעדר הרכוש הוא אחת הטובות שהשם מטיב עמו. כל מה שהשם עושה, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא רק חסד ורחמים. את מידת הדין הוא העביר לבינה, אבל הוא רק חסד ורחמים. אין, לא יורד מן השמיים רע, יורד מן השמיים רק טוב. ואין ליבו טרוד עליו בטיפולו, כמו שמסופר על אחד החסידים שהיה אומר, השם יצילני מפיזור הנפש. שאלו אותו, מה כוונתך בפיזור הנפש? ענה להם החסיד, שלא יהיה לי רכוש בכל המקומות ובכל הערים. כי עשיר שיש לו רכוש בכל מקום ומקום, יש לו מנה, רוצה 200. והוא כל היום טרוד בעסקים שלו, בעמל שלו, ואין לו זמן ללמוד תורה אפילו דקה. אז כדי שלא נהיה המחשבותיי מפוזרות בכל המקומות הללו, לזה כיוונו חז"ל, והרבה לחצים, הרבה דאגה, ועוד אמרו, איזהו עשיר, השמח בחלקו. בעל ביטחון יש לו עושר בעולם הזה ושלווה ומנוחה. ואחת התועלות היא שהביטחון מביא להשגת עושר בעולם הזה. הוא מונעת עליהם מדאגות העולם הזה ושלווה מהתרוצצות הנפש ומצערה, היעדר החיסרון, תאוותיה הגופניות. כל הבוטח בשם שרוי בהשקט, בבטחה ובשלווה כמו שכתוב, ברוך הגבר שיפתח בשם, והיה השם מבטחו. ואחת התועלות היא מנוחת אפה שמטלטול בדרכים רחוקות. אדם חסר אמונה וחסר ביטחון, הולך לאסוף כסף בחוץ לארץ, הולך לעשירים שתורמים לו לישיבה, שתורמים לו למקום שהוא מנהל אותו. אבל למה צריך ללכת? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו, לא ייתן לו במקום שהוא נמצא, ודאי שייתן לו. ואם הוא יפתח בשם, השם ייתן לו כפל כפליים במקום שהוא נמצא. ואחת התועלות של בעל ביטחון, שהבוטח בשם שמח בכל דבר שהשם מסובב אליו, גם אם הוא נגד טבעו, מפני שהוא בוטח באלוקים שיעשה לו רק את מה שהוא טוב עבורו. הקדוש ברוך הוא עושה, אדם יכול להתפלל כמה שהוא רוצה, ואם הקדוש ברוך הוא לא נותן לו, הוא לא נותן לו לטובתו, הוא לא נותן לו לרעתו. כמו שעושה האם הרחמניה לבנה, שרוחצת אותו וקושרת אותו, משחררת אותו מקשרה בעל כוחו. כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי, כגמל עליי אמו, כגמל עליי נפשי. מפני שבוטח אני בשם. הקדוש ברוך הוא הסתיר את נושא האמונה. לא מוזכר בתורה שום מקום שכתוב בו אמונה, אלא הקדוש ברוך הוא הסתיר אותו. כמו שהסתיר את האור הגנוז שלא ישתמשו בו הרשעים, אותו דבר הקדוש ברוך הוא הסתיר את האמונה שלא ישתמשו בה הרשעים. כי אם אדם רשע ירים את הראש שלו אל הקדוש ברוך הוא ויגיד לו, אבא, תן לי כך וכך, הוא ייתן לו. אז בשל כך הוא הסתיר. איפה הוא הסתיר את זה? ואיפה הוא גילה את זה? הוא גילה את זה אצל דוד המלך, בתהילים. בתהילים של דוד המלך, בכל התהילים שם מוזכר אמונה, ביטחון, אמונה, ביטחון. חייב אדם כל יום לקרוא תהילים, כל יום של אותו יום, ולא לפספס. ואחת התועלות שאין לה בוטח בשם עוגמת נפש מענייני מסחרו.
אומר לנו רבנו בחייה, אדם יש לו עסק, יש לו מפעל, יש לו חנות. כל מוצר בחנות, הקדוש ברוך הוא קבע מראש. מתי הוא יקנה את המוצר, וכמה הוא יקנה את המוצר, ולא רק זה. מתי הוא ימכור את המוצר, וכמה כסף הוא ימכור את המוצר, ומי יקנה את המוצר. אז מה יש לאדם לעשות? יש לאדם לעשות לשבת ולהפוך את החנות שלו לכולל. לשבת וללמוד תורה. וברגע שהוא יושב ללמוד תורה, הקדוש ברוך הוא יביא לו את הברכה. או אם הוא לא יכול לגבות חוב המגיע לו ואין הוא מצטער אם בא על גופו מחלה מפני שהוא יודע שהבורא יתברך דואג לצרכיו יותר ממה שהוא עצמו עושה זאת. כמו שנאמר, אך לאלוקים דומי נפשי כי ממנו תקוותי. השם יתברך מרחם על האדם יותר מכל מרחם. שהבורא יתברך מרחם על האדם יותר מכל מרחם ולא עוד, אלא שכל רחמנות וחרמה שיש למישהו על האדם, היא מהרחמים והמחלה שנתן האל בליבו. אם אדם בא נתן לך כסף, אדם בא ריחם עליך, אדם בא ריפא אותך, זה לא ריפא אותך. הקדוש ברוך הוא שלח אותו שייתן לך כסף, הקדוש ברוך הוא שלח אותו שירפא אותך. אדם לא יכול לעשות כלום לחברו אם הקדוש ברוך הוא לא נתן הוראה. הכל מהשם יתברך, שום דבר לא במקרה, אין מקרה בעולם. ועוד דבר שלא נעלם מהבורא יתברך איזה דברים הם לתועלת האדם. ההיגיון מחייב שהדבר כך שהרי האדם הוא אחד הדברים שהבורא יתברך עשה, ואין מי שיודע יותר טוב ממי שעשה את הדבר. אם אדם ברא, עשה איזה מכונה, מי יודע איך להפעיל את המכונה? רק הוא יודע להפעיל את המכונה. אף אחד לא ידע להפעיל את המכונה. איפה הכפתורים, איפה הברגים. אז ככה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, והוא יודע איך להפעיל אותו. הוא יודע מה הצרכים שלו, הוא יודע מה הוא צריך. יותר טוב מהאדם. אדם שמתעסק, בקדוש ברוך הוא מתעסק באמונה, צריך לזרוק את השכל שלו הצידה. ורק להאמין ולפתוח בשם. והבורא יתברך הוא חזק יותר מכל החזקים. והבטחתו וציוויו הם קיימים ויציבים מכל ההבטחות והציוויים. ואין מי שיוכל לבטל את החלטתו. גזירה שיורדת מן השמיים היא יורדת עם תאריך תחילה ותאריך סוף. אף אחד בעולם לא יכול לשנות אותה, לא לטובה ולא לרעה. כמו שכתוב, כל אשר חפץ השם עושה. ונאמר, כן יהיה דבריי אשר יצא מפי, לא ישוב ריקם. כי אם עשה את אשר חפצתי. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו ויתעלה הבורא, כשהוא מוציא דבר מן השמיים, מוציא לטובה, לעולם זה לא יכול להתבטל. אם הקדוש ברוך הוא מוציא דבר לרעה, הוא מבטל אותו. כי כתוב, גדול השם על כל אלוקים. מאיפה אנחנו לומדים את זה? אנחנו לומדים את זה מאחשוורוש. אחשוורוש מלך מולך על כל העולם. אחשוורוש מוציא אגרות להרוג את כל היהודים. ואחרי שהוציא את האגרות, באה אסתר המלכה ושכנעה אותו שהמן הוא רשע וצריך לתלות אותו. אחשוורוש תולה אותו. אבל אומרת לו אסתר המלכה, אבל תבטל את כל האגרות ששלחת. אומר לה, אני לא יכול לבטל. דבר שהמלך הוציא, אי אפשר לבטל אותו. אבל הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד ולעולמי עולמים, הוא יכול לבטל הכל. סגור.